ערב טוב, אני מאיר אליה ביטון, בן 42. לפני כשנה גילו לי גידול בראש, אסטרוציטומה, בגודל של 6 סנטימטר. עברתי תהליך ניתוח בהדסה עין כרם, ניתוח די מורכב, ולאחר ניתוח שהוגדר כהצלחה אופטימלית, אבל עדיין נשאר שארית גידול, שעוד צריכים לבדוק מה עושים בהמשך של זה. לאחר תהליך של בדיקה מסוימת, שלחו אותי למחלקה אונקולוגית, ישר תהליך סדר רץ, מה שנקרא, מהניתוח, סרט רץ, אוף, תעבור קדימה לקרנות חימו, ישר תוכנית טיפולים, בלי להציר עוד אפשרויות תחליף, עם סדרת טיפולים מפה עד לשנה קדימה, ולך למדוד מסכה ותתחיל לצאת לדרך. למזלי, אני בן אדם מאמין ונוכחתי לדעת, ראיתי תוכנית בטלוויזיה על בחור בשם יהודה אבר, שהוא עבר תהליך די דומה והוא מטופל בקנאביס רפואי. והתחלנו לקרוא על הנושא הזה במיוחד אשתי, כי אני הייתי במצב של, בוא נגיד, 90% לא מתפקד, נוכח הידיעה ונוכח כל מה שנחת עלינו, והיא חקרה את הנושא הזה מהתחלה עד הסוף, והגענו לרופא שאני מגדיר אותו כמלאך, דוקטור ג'וני, וקיבלנו רישיון ל-150 גרם, ודרך זה, שוב פעם, חקרנו ולמדנו איך, מי האנשים הנכונים שיודעים לעזור להכין שמן, למצות שמן קנאביס רפואי. ומחודש מאי שנה עבר התחלתי לצרוך אותו על בסיס יומי, לפי הפרוטוקול, לפי הנוהל, כמה פעמים ביום, לפי מתומכים, לפי אנשים יקרים שעוזרים בנושא הזה, לא המדינה ששמה עליך פס בצורה הכי מובהקת, מדרדרים אותך בכל המסדרונות, במיוחד שאתה רוצה קנאביס רפואי ולא רוצה את הקרנות חימו, אתה כאילו מקוטלג אצלהם כלא יודע, כיצור זר, כי אתה, איך זה יכול שאתה הולך למשהו שאנחנו ממליצים לך, אנחנו רופאים, אנחנו יודעים מה הטוב, לא אתה יודע מה הטוב. ולקחנו את הריזיקה, בוא נגיד, זה ככה, כי בשארית גדול שהיה לי, זה לא כזה ריזיקה מבחינתי, כי החלתי תקופה לנסות את זה לחצי שנה, לראות אם זה מחמיר חס וחלילה. ואפלי אפלה, דווקא בחצי שנה זה לא יחמיר, זה התנקה לחלוטין. האמירה האחרון שעשיתי היה נקי לחלוטין. ההבדל שאני צריך להמשיך את הרישיון שלי נגמר ביולי הקרוב, ופה בדיוק הבעיה, שלא מחדשים לי את זה. לא רוצים לחדש לי את זה ולא רוצים גם לשמוע על זה בכלל. זה בדיוק הבעיה. למרות ש-out of the record, כמו שאומרים, הרופא יודע שזה זה, הצהיר לי שהוא יודע שזה זה, אבל הוא כבול. במילים אחרות, הוא כבול מלמעלה. הייתי שותף גם לעתירה בזמנו בבתי משפט, וגם כשאתה נמצא בדיון כזה, ואתה מרגיש שאתה מדבר, שקיר יענה לך ולא אין. ממש, שקיר יענה, ולא מה שקשור לממסד הזה, בנושא הזה ספציפית. כי לאף בן אדם לא יכולים לעצור את התהליך התרופתי שלו, אם זה חולה סכרת, אם זה חולה לחץ דם, אם זה חולה שכל דבר אחר, לא יכולים לקחת ממנו את הדבר שכן עזר לו. ולנו זה כן מוכח שזה עזר, זה כן מוכח שזה פותר. ולבוא ולהגיד שכולנו סטלנים וכולנו מתמסטלים את זה, אני בן אדם, לא שתיתי בחיים שלי, לא ישנתי סיגריה בחיים שלי. הפעם הראשונה שידעתי בכלל את הריח של זה, זה במה שקרה לי, בבן 42. אז לא 17 ולא 18 שמאשנים את זה נטו בתור תרופה. אז אם הם לא רואים, חושבים שאנחנו מוכרים את זה בחוץ, יש 1,001 פתרונות, תכינו לי בעצמכם, תביאו לי את זה מוכן, תנו לי להמשיך לחיות את החיים שלי בסך הכל. זה בגדול.